איך זה מרגיש להיות בן 100? כי בגיל הזה שקועים הרבה מאוד ונמנו כל מיני התרחשויות מעבר רחוק, דברים שנזכרים בהם, עולים ריחות, טעם של מאכלים, זיכרונות. ביניהם יש גם דברים שביקורת עצמית, אם עשיתי ככה נכון, אם נהגתי ככה נכון, אם המלאכים שעשיתי במחיי היו טובים, נכונים, אם יש דברים שאני מתחרט עליהם, ודאי, זה עולים כל מיני מחשבות, יש געגועים, יש דברים שמסתערים עליהם, יש דברים שמתחרטים שלא עשינו, יש בגיל הזה, זה כמעט חשבון נפש, אפשר להגיד. בעיקר מעלים זיכרונות ילדות. פתאום אני נזכר בדברים שלא העליתי דעתי, שנים לא, זה לא עסיק אותי. ועכשיו דווקא בגיל כל כך מבוגר אני נזכר בהם. בחלק אני נזכר מאוד בגעגועים, אני מתגעגע לתקופה הזו. ויש תקופה שדי, אני מסתער, שלא נהגתי כך. למה אתה הכי מתגעגע? לאוכל של אמא. את יודעת שאנחנו בימי שישי, שהייתה ארוחה חגיגית, היינו שרים שירי שבת, שירי שבת, שירי חול, שחי שחי, זה היה בכלל כמו המנון שלנו. ישבנו בצורה הזאת לפני, על אותה קורסה, עם אותו נוף, לפני 10 שנים, וקיימנו איתך רעיון לקראת גיל 90 שלך. וכבר במסיבת סיום גם אמרנו, ניפגש בגיל 100, והנה אנחנו נפגשים בגיל 100. סכם לי את 10 שנים האלה. תראי, 10 שנים, קודם כל, מצב הפיזי הוא מעט משתנה, מתבגרים, יש לך קשיים, יש לך קשיים בראייה, יש לך קשיים בשמיעה, אלה תופעות שכפי נראה אי אפשר להימנע מהם, אבל להגיד לך שאני סובל סבל רב מזה, לא, חיים עם זה, יש לך חברים שעוזרים, משפחה שעוזרת, עוטפים אותך ב... את לא עזובה, כל הזמן מטופלת, את מרגישה מטופלת. אני כבר לא מדבר על השירות הרפואי שהוא מצוין בבית אלפא, והוא בכלל, יש לנו קופת חולים שפאר, באמת פאר. וזו הרגשה טובה. יחד עם זה, הראש עובד יפה מאוד. עדיין אני ער למה שמתרחש. טלוויזיה, קונצרטים, מוזיקה, כל התרחשויות שמתרחשות בקיבוץ. איך יוצקים משמעות לחיים בגיל הזה? המצב הפוליטי בארץ מאלץ אותך לקבוע עמדה, להתייחס לדבר, לכל נושא, ואת לא מנותקת, את ההפך. הדברים האלה מעסיקים אותי. לפני שנתיים הכנסנו לחיים שלך, ובעקיפין גם לחיים שלנו, דמות נוספת, שהיא מריזה כמטפלת. מה אתה חושב על הצעד הזה? איך אתה מרגיש עם הצעד הזה? בהתחלה זה היה לי זר מאוד. להכניס פה עוד דמות, יותר מ10 שנים חייתי יותר לבד. היה לי קשה להסתגל שפה מסתובב עוד מישהו זה. עכשיו אני חושב שאני מרגיש יותר בטוח שהיא פה. זה נותן לי איזה ביטחון. דבר שלי, היחס האינטימי שלה הוא יחס יוצא מן הכלל טוב. 140. 140, זה לא, נמוך. 140. כן. אתה יושב על המרפסת בגיל 100, ואני שואלת אותך, מה טוב בגיל 100? שיש פרספקטיבה על החיים?
זה שאלה פילוסופית, אני לא יודע מה טוב, זה טוב בזה שאני קם בבוקר ויכול לשמוע רדיו, לראות טלוויזיה ולאכול ארוחת בוקר ולהיפגש עם אנשים שאני אני חי ואני יכול לעלות במעלות ולרדת וללכת לכל בו זאת אומרת, אני עדיין עם כל המגבלות אני לא מרגיש את עצמי במאה איזה יופי ומבחינת פיזית אז קשה לי אבל מבחינה מנטלית, מבחינה זה אני משתתף בשיחה עם אנשים, אז אני ער לגמרי, אני יכול להשתתף בשיחה מפני שאני לא מנותק. אני יודע שיש לי הרצאה, אני נורא הייתי רוצה ללכת, אבל אני יודע שזה קשה לי ללכת. קשה לי לשבת שם, אני אומר, טוב, לא. העולם מבחינה טכנולוגית מאוד מאוד השתנה. מאוד התקדם. איך אתה משיג ומשתלט ועוקב? לא, אני לא יודע אם אני יכול להשתלב בדברים הטכניים. המקסימום שאני הכרתי זה כל מערכת המחשוב של הלול, שזה היה כבר דבר מתקדם מאוד. אבל היום יש דברים כל כך מתקדמים שאני בכלל לא יודע אפילו איך לכנות אותם בשם. אני שומע פה ושם שיש התקדמות בנושא של רפואה, בנושא של פיזיקה, במתמטיקה, אבל הדברים האלה לא קרובים אליי בכלל. אני רציתי לקחת את זה למקום שאתה בעולם הקטן שלך, מסתכל באינטרנט, יש לך וואטסאפ. כן, זה נכון, אבל אני עדיין מפגר מאוד ביחס לאפשרויות שיש ללמוד מדיה. אחד הדברים שמאוד מאפיינים אותך, ואני מתה על זה, שאתה, הראש שלך כל הזמן חושב קדימה, חושב עתיד, נכון. מייצר פטנטים. נכון, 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 נכון. כל די פטנטים, זה לא יודע, יש עוד הרבה. למשל, המחשבה הזו, שאני לא צריך לדאוג להדליק את האור בחוץ, זה עדיין שלי, שמתי שעון. אז זה לי 40 שקל שעון, אני שם שעון, גמרנו. אותו דבר בשירותים. למשל, זה נורא הציק לי שאני בלילה צריך להדליק אור בשביל לרדת לשירותים. עד שמצאתי את הפטנט הזה שמרשי כל כך קטן שאתה פה על העגלה, ואני מדליק ומחבא את האור בלילה. אז נכון הוא שהייתי רוצה בעוד כמה דברים לעשות פטנטים. לא מאוחר. מה אתה חושב על העולם של היום? אחרי שחווית באמת ממרום 100 שנותיך את כל אירועי המאה, מה אתה חושב על העולם? העולם הוא אכזרי. לא אוהבים אותנו. או מתוך קינה. אנחנו באמת עמת מיוחד. אינני יודע אם מי שעשה אותנו מיוחד זה לא התורה. אומרים שאנחנו הודות לתורה אנחנו מאוד מיוחדים. אנחנו מיוחדים כי הגויים עשו אותנו מיוחדים. הם התחימו אותנו באיפה נעבוד ואיפה נגור ואיפה נחיה וכן הלאה. ואז אנחנו התרגלנו לחיות בקהילה, למדנו לעזור אחד לשני, ואנחנו צריכים לחיות עם זה שאנחנו עם חריג, עם חריג מעט. בסך הכל אנחנו, סך הכל 17 מיליון, לעומת מיליארדים של מוסלמים, ואנחנו לא יכולים להתמודד עם עולם ענקי כזה של שנאה, זה קשה מאוד. לכן אנחנו צריכים להכיר בזה שאנחנו צריכים כל הזמן להיות במצב התגוננות, כמעט כל הזמן. בכל מקום ששם יהודים הם צריכים להתגונן. הראש היהודי, הרי זה לא סתם אומרים שארבע יהודים זה 10 דעות, מפני שזה עם חושב, זה עם שמשקיע מחשבה, עם יוזם. וחוץ מזה,
אנחנו צריכים לדאוג לעצמנו, זה לא בעיה רק של מטאפורית, זה בעיה פיזית. אז אנחנו רוצים להשתקע פה בארץ, אנחנו אומרים שזו הארץ שלנו, אבל אפילו זה עולה לנו כל כך במאמצים, או בדמים, או צריכים כנראה עוצמה נפשית, כי אם אנחנו לא נדע איך ליצור פה מדינה שהיא טובה לכולנו, אז אני חושש מאוד. תשתף אותי בתובנות שיש לך, ממרום גילך. תראי, מה שאני מבין, שבמהלך החיים יש ירידות ועליות, יש מצבים עצובים, מצבים שמחים, דברים שמתחלפים. אף פעם אתה לא יכול להיות במצב של עצבות, כי יש לך גם דברים משמחים, אתה לא יכול להיות שמח כי יש לך דברים עצובים. החיים הם כאלה כל כך מורכבים, ויש בהם תהפוכות שאתה לאט לאט מסתגל אליהם. כשאתה שמח אז אתה שמח, וכשאתה עצוב אתה עצוב. אילו עצות אתה רוצה לתת לנו, הצעירים יותר, הצעירים פחות? העצה היחידה שאני יכול לתת, זה מה שחשוב לי, שהמשפחה תשמור על יחסי אחים. כי אחרי הכל משפחה, זה יחידה של קרבת דמים. צריכה להיות אחריות אחת לגבי השני, צריכה להיות אחים זה אחים. אז אני מאושר שאצלנו במשפחה, בכל רוחב במשפחה, באמת אני מרגיש קרבה לכולם. והייתי רוצה שזה יישמר. בינתיים המשפחה הולכת ומתרחבת. היא באמת מתרחבת. עכשיו בקושי אפשר יהיה להכיר אחר כך את הנינים וזה. אבל בכל זאת המשפחה היא משפחה. שתף אותי בעוד עיצות ותובנות גם, אבל בעיקר עיצות שיש לך לתת לנו. תגיד, מה זה עיצות? איזה ערכים הובילו אותך? אני אומר לך שכבר קשה לי לדבר על הקיבוץ, כי אני די רחוק מהמתרחשויות שקורות פה, אבל אני רוצה לקוות, זה אולי לא יהיה קיבוץ, זה תהיה קהילה, יקראו לזה ככה או יקראו לזה אחרת. אני חושב שהמקום שבו אפשר לחנך את הבנים שלנו, במקום שבו יכולה להיות עזרה הדדית, במקום שבו יכולים לדאוג אחד לשני במובן הפיזי ובמובן הערכי, אז זה מקום שכדאי לחיות בו. כן. אני יודע שיהיו פה שינויים דרסטיים. עתידים להיות פה שינויים דרסטיים. אז אולי זה כבר לא יהיה קיבוץ, זה כבר יהיה במקום זה, אבל אני לא יודע, אני מקווה שהקהילה תדע לכוון את הדברים למצב שבכל זאת הוא תהיה קהילה ולא יישוב פרטי שכל אחד עושה מה שהוא רוצה. אבל אני לא אשתומם אם בעוד 50 שנה הנינים שלנו החליטו שקיבוץ זה דווקא צורה, זה יחזרו להיות קיבוץ. יכול? אני לא יודע. ככה לסיום. לסיום. מילה אחרונה שלך. אני מאושר שאני הגעתי לגיל הזה. אם נתנו לי עוד כמה שנים, אני אקבל אותם ברצון. לא אצטער. אני מקווה שלא יהיה יותר גרוע. הראש הוא בסדר, זה אולי החלק החשוב. אז מה התוכניות לעתיד, אבא? לחיות. להשתדל ליהנות, לשמוע בשורות טובות. אני מתקדם. אני לא מוותר.